ישראל. ברדוגו? בוקר טוב, אבי. בוקר אור. שמע, היה כאן עכשיו מי שהיה ראש המערך האווירי של מדינת ישראל, צביקה חיימוביץ', באמת בחור רציני, ואומר את הדברים הבאים, רגע, רגע, אין מה לרוץ, התגובה עוד תבוא, היא לא חייבת להיות לא היום ולא מחר, פלוס מינוס זה מה שהוא אמר, אל תמהרו לשום מקום, ואני, אתה יודע, ניסיתי להציג דעה שונה, שאין דבר כזה שמדינה ריבונית תוכל לספוג 360 טילים, התגרות של מדינה אחרת בה, להשפיל מדינה, להשפיל צבא, והוא אומר, כן, צריך בינתיים, הוא הקפיד לומר, שכמובן צריך תגובה, אבל החיפזון מהשטן פלוס מינוס, מה אתה אומר? אני אומר בצורה מאוד ברורה כבר מהלילה של המתקפה האיראנית שישראל מחויבת להחזיר את ההרתעה באופן שבו ההרתעה תהיה לא רק כלפי איראן אלא גם מסר כלפי המערכת האזורית. ההרתעה הישראלית נפגעה בשבעה באוקטובר לא במידה קלה, ולכן את ההרתעה הזאת צריך להחזיר. אנחנו לא יכולים לייצר מציאות שבה ישראל תותקף וישראל תוכל לא להגיב בגלל שהצרפתים או האנגלים יסבירו לנו על כך שיש צורך שהסעודים לא ייפגע שדות הנפט שלהם. להזכירך, הסעודים קיבלו מכה מהאיראנים והאמריקאים לא עזרו להם. ישראל היא בעלת יכולות צבאיות, אנחנו נמצאים בימים מאוד מאוד קשים, והתגובה תבוא, אם היא תבוא בצורה א', ב' או ג', היא כבר, זה פחות משנה. מה שמשנה זה שהמסר ייקלט באזור, והמסר הזה צריך להיקלט בעיקר עכשיו גם בפרוקסי שיושב בלבנון. אי אפשר יהיה לחלק את ההחלטה לגבי איראן מבלי להעביר את המסר גם ללבנון, ואת היכולות שלנו. תיאוריית הדחיה צריכה לעבור עכשיו שלב נוסף, זה לא רק תהיה השמדת לבנון בתיאוריית הדחיה, זה תהיה השמדת היכולות הצבאיות של חיזבאללה עד השמדתו. זאת אומרת, כמו שאנחנו אומרים להשמיד את החמאס בעזה, תהיה השמדת החיזבאללה בלבנון אם הם לא ישחקו, אם הם ימשיכו לשחק במשחק המאיים על ישראל. ההרתעה הישראלית מחויבת לחזור, וזה דרך אגב, אני אומר, זה חלק מתפקידה של ארצות הברית, כבעלת הברית הגדולה שלנו, כדי לייצר את היכולות האלה גם בעולם. אבל אומרים גנרלים שצריך להתחשב בקואליציה הזאת של בראשה עומדת ארצות הברית, כי אז יימשך המאבק בגרעין. מי זה הגנרלים? קודם כל אמר את זה כאן עכשיו לפני כמה דקות לפניך, מי שהיה אחראי על המערך האווירי, מערך ההגנה האווירית של מדינת ישראל, אמרו את זה גם אלופים. שמה הוא אומר? שהוא אומר שמותר להבליג ומותר להתאפק, והחיפזון מהשטן, ולא יקרה שום דבר אם אנחנו נמצא, אם אנחנו נחכה קצת ונמתין. וניסיתי להגיד לו, שמה, זה לא הולך ככה, ירו עלינו טילים, כמו שכתב לי צדי כאן במהלך השיחה איתך, שאיראן לא ביקשה מאף קואליציה אישור לשגר לעבר ישראל 360 טילים. למה ישראל כאילו צריכה להמתין? ואז הוא אמר, כי אנחנו תלויים בקואליציה הזאת שתומכת בנו, וזה הגיע לשיאה בשיתוף הפעולה עם ירדן, שכן ירתה רבטיל. בוא נגיד ככה, כמובן אנחנו, כל בעלת ברית שאיתך היא בסדר, ואנחנו שמחים על כל בעלת ברית, אבל אף אחד לא בא להגן על ישראל. ירדן מאוימת על ידי האיראנים לא פחות מישראל, גם האיראנים אומרים אתם הבאים בתור. ירדן מאוימת גם פנימה, האיראנים רוצים לחמש עשרות אלפי ירדנים, זה בעצם הציר האחרון כמעט שנותר להם באזור הזה, רוצים להפוך אותה גם שם לייצר צבא פרוקסי. אז בוא נגיד כל אחד עושה את האינטרסים שלו. אני מקשיב לגנרלים ואני חושב שהם בסדר גמור, אבל זה גנרלים גם שהביאו לנו את תרבות ההכלה שהתפוצצה בשבעה באוקטובר, להכיל את הטפטוף. מחר בבוקר יהיה טפטוף מאיראן לישראל, יצא טיל בכל רגע נתון שהם יוצאים, ואז יגידו צריך להכיל. אני חושב שתיאוריית ההכלה יכולה להיות במקומות מסוימים, לא במקומות שקשורים לקיום של המדינה. אנחנו יכולים,
אם יש איזה ילד קטן בשכונה שצועק וזה, אז אנחנו יכולים להכיל את השיגונות שלו. אנחנו לא יכולים שמישהו, שהשכן המרכזי שלנו, בא אלינו לפלוש אלינו הביתה או לפגוע לנו ברכוש ובחיים ובנפש, את זה אי אפשר להכיל. תיאוריית ההכלה היא תיאוריה שמתה בשבעה באוקטובר. היא לא הייתה צריכה לקום, וחמאס מורתע, ואחרי זה איראן מורתעת, ואחרי זה האמירות האלה שמו אותנו במקומות אחרים. ועדיין ראש הממשלה נתניהו בעצמו הולך להתייעץ וממתין, והיום הוא ייפגש עם לפיד ועם ליברמן ועם גדעון סער, וכאילו, אני לא יודע, אנחנו כבר ביום השלישי. אתה מערבב מין ש... אני לא מערבב מין שאינו במינו, אני יודע שההתקפה על ישראל הייתה כבר לפני כמה ימים, ועדיין מדינת ישראל, בדיוק מה שאתה אומר, מכילה, ברדוגו. בסדר, קודם כל אתה מערבב מין שבינו בינו, קודם כל אתמול פרסם תמיר מורג ידיעה בעיניי מדהימה, כמובן באישור הצנזורה, הוא פרסם את זה ב-14, שאנחנו דיברנו על שתי שכבות, שדיברו על כך שמנעו את התקיפה כבר בלילה ההוא. שכבה ראשונה זה הניסיון להבין את עוצמת ההגנה שהייתה לנו וליהנות מהפירות שלה. השני זה היה הנושא של השיחת טלפון של הנשיא ביידן, אתמול מפרסם תמיר מורג באישור הצנזורה, שלמרות שניתנה הפקודה לתקוף אילוצים צבאיים על פי הרמטכ"ל, מנעו את התקיפה כבר במוצאי שבת. זה נדבך מאוד מאוד חשוב, זה פרסום מאוד מאוד חשוב, ששם בפרופורציה הרבה מאוד מהכיתונות שאנשי השמאל והגנרלים דיברו עליהם ביומיים האחרונים. צהל נתקל באילוץ, אתה יודע, שהוא חייב אותו לקבל החלטה אחרת לדחות את זה. עכשיו תראה, דיונים ומחשבות הם דברים שחייבים לעשות, ואנחנו גם יודעים שיש לנו, יש לנו אבן נגף בתוך קבינט המלחמה הזה, בעיניי, אני קורא לו אבן נגף, זה בני גנץ, הרי האיש הזה שלשום יצר משוואה מטורפת, מטורללת לחלוטין, אמר בואו נגיב רק לאחר שנקים קואליציה אזורית ושהקואליציה תגיב. לא הצליחו להקים קואליציה נגד החות'ים, והוא רוצה להקים קואליציה עם השחקן המרכזי שהוא התנגד לה בעבר הלא רחוק. שהוא מתנגד לעניין. כן. אז אתה מבין שיש לנו משקולת גדולה בדמות החבורה הזו, ולכן התייעצויות יהיו חשובות וצריכות להמר. כמה זמן? כאילו, תראה, השיח הציבורי, מה שנקרא, האבות של דל פופולו, כל העם, אומר, רגע, סליחה, אז גם נתניהו מתברר שמחכה וממתין, ולך תדע, אז אם זה לא יתמסמס, ואז יגידו, זהו, עבר זמנו, בטל הפצצתו. קודם כל, אני לא חושב שזה יקרה, אני חושב שישראל תגיד את המילה האחרונה, דרך אגב גם אני אומרת, ישראל תגיד את המילה האחרונה, גם באופן שבו, אם נגדיר את זה כך, אם תהיה תגובה לתגובה, ישראל תגיב, ותגיב היא תגיד את המילה האחרונה באזור הזה. גם האיראנים, למרות שאנחנו, הם עשו את זה משהו לא מידתי, הם חשבו לייצר פה סוג של משוואה אחרת לגמרי, דרך אגב הם, לפי הניתוח של כולם, הם לא העריכו נכון את כוחה של ישראל, לא בהגנה, והם עכשיו לפי דתי גם יבינו את כוחה בהתקפה. גם הם פעלו אחרי שבועיים, אחרי הרבה התייעצויות, מסרים, ניסיונות למשחק כזה או אחר עם האמריקאים, על פי כל מיני דיווחים, שוויצרים, טורקים, אני לא יודע מה אמין, מה לא אמין שם, אבל גם הם חיכו. אז לנו אין את אורך הנשימה האיראני, אבל יש לנו את אורך הנשימה הישראלי שהוא טיפה יותר קצר, ואנחנו יותר, שנקרא, חדים. המשמעות היא בסוף התגובה והמסר שיעבור ממנה. לכן, okay. אבי, על זה צריך להתמקד. טוב. איזו תגובה. ומה שדיברת על לפיד וליברמן וסער, זה מתבקש מאופי הדברים. אם אתה הולך, לא, אני גם טעיתי, אני אמרתי התייעצות, ולא, מדובר בעדכון בלבד, אז הנה, אני מתקן. וזה אחר, וזה מחויב המציאות, צריך לייצר פה קואליציה ישראלית רחבה, החברה בישראל גם ככה שסועה,
הקומץ הזה, לא קומץ, קומץ, השמונה מנדטים, תשעה מנדטים של המחאה, שיש להם 80-90% מזמן המסך הישראלי והתודעתי ובעיתונות, לפי כל הסקרים, זה גודלה של המחאה, בין 8-10 מנדטים, יוצרים פה את הרעש. אפרופו מנדטים, ברדוגו, משולחים לי וואטסאפ עם צילום סקר של מום פילבר עדכני מאתמול, 26-22, ונתניהו בכלל מביס את כולם שם במועמדות לראשות הממשלה, והקואליציה כן, של היום, 58 מנדטים, כי צריך לציין שבערוצים האחרים זה לא עובר את ה-42-43, ואצל פילבר זה 58 מנדטים לקואליציה הנוכחית. איך אתה מסביר את זה? קודם כל, אני מסביר את זה באופן מאוד מאוד ברור. קודם כל, גם בסקר הזה, כפי שאמרתי קודם, מרץ והעבודה, ששם מתנגזים קולות המחאה, יושבים סביב 8 מנדטים, זה הקולות המרכזיים. כן. ככל שהנושאים הפוליטיים הופכים להיות שוליים, והנושאים הביטחוניים הופכים להיות יותר מרכזיים, וככל שהעמידה מול החמאס, וככל שתשובות החמאס לגבי החטופים, והאמת מתבררת שבעצם החמאס הוא זה שפגע בעסקת החטופים למרות האמריקאים. ככל שיוצאים הדברים כלפי העמידה מול איראן, מתחזק כוחו של הליכוד ומתחזק כוחו של בנימין נתניהו, ולכן אנחנו צריכים לראות את המספרים האלה, בעיניים משקפים הרבה יותר את המציאות הישראלית. אני לא מאמין לסקרים האחרים, כיוון שהם לא מנתחים את המספרים באופן שבו החברה אומרת, אם יש להם יותר מדי סימני שאלה, ואת כל הסימני שאלה הם שמים אצל בני גנץ, אני אחזור ואני אגיד, בני גנץ ויאיר לפיד ביחד יקבלו לא יותר מ-36 מנדטים בסיבוב הבא, וזה יהיה כוחה של בסקר הזה מקבלים 33, אבל אתה יודע מה עוד כותב לי מישהו שגם אתה מעריך וגם אני מעריך, ושנינו מכירים אותו היטב, שבעצם הציבור החל להפנים שהמחדל הגדול היה חלקו של הדרג המדיני, היה אמנם, אבל הוא קטן, והציבור כאילו הפנים שהמחדל הוא ברובו מחדל של המערכת הביטחונית שכשלה והכשילה. זה טיעון מאוד מעניין. אני לא יודע, אני יודע בוודאות מוחלטת של האלמנט של הצבא, מאיזנקוט וגנץ וכוכבי, תראה, כוכבי יש לו חלק ענק לפי דעתי בכל מה שקרה פה, מרכיב הכוח הצהלי, בניין הכוח הצהלי, על ידי ארבעת הרמטכ"לים האחרונים, יש לו מרכיב מאוד חשוב שבא לידי ביטוי בשבעה באוקטובר, וגם בחלקים אנחנו מזהים יותר ויותר שהרמטכ"ל הוא רמטכ"ל דפנסיבי ולא רמטכ"ל התקפי, רמטכ"ל מאוד הגנתי. לא יצירתי, לא יצירתי. לא יצירתי זה בלשון המעטה, וגם מבינים טוב מאוד את הכישלון של השב"כ, וגם את הכישלון של אותם חבורה שנסעה לקטר ולדוחה ולמצרים ולפריז ופתחה את כל סעודות האיפטר של הרמדאן והביאה תוצאה שבסוף החמאס אומר להם בצורה ברורה, רימיתי אתכם לאורך כל הדרך. אני דרך אגב בעניין הזה מאוד מאוד עצוב מול הניהול של ברנע רונן בר והאלמנטים של ניצן אלון, שאני שם עליו מרכיב מאוד חשוב במסע ומתן הזה. החמאס לא רוצה עסקה, אומרים האמריקאים, אבל אתמול הם גם אומרים שהחמאס רצה את אותה שישה שבועות שניצן אלון, ברנע ורונן בר הסכימו, תמורת פחות מ-20 חטופים. אנחנו רוצים כל חטוף, אנחנו צריכים לעשות הרבה מאוד דברים, אבל במשך 12 שבועות הם פשוט שיקרו ורימו, ואנחנו באירוע אחר לגמרי. החמאס, אז הם עבדו על מי הם עבדו? על האמריקאים, על הקטרים, על המצרים, שבדרכם שלהם
האמת שאתה כבר לפני חודשים אמרת מי שמם ומה מכשיר אותם את לנהל את המסע ומתן הזה. אין להם, תפקידו של ראש המוסד כשהוא נוחת בדוחה זה להרעיד את האיברים הפנימיים של כל מי שיושב שם, שבעצם המוסד יכול להגיע לכל אחד ואחת מהם. במקום זה הוא הולך לאכול איתם עיד איפטר או כל ארוחת חג אחרת. זה לא תפקידו של ראש המוסד, אין לו שום כישורים בעיניי לנהל מסע ומתן מלבד הידע, וזאת תוצאה שצריכה להיות בהמשך חשובה מאוד למדינת ישראל. ניצן אלון אסור היה לו להיות במסע ומתן הזה. נציגו של הרמטכ"ל אסור היה לו להיות במסגרת הזו, ואני לא מבין איך לא נפתח את חקירת שבק עכשיו, כי הם כולם קשורים בכולם, על אותם אלה שדיברו ביום חמישי האחרון והטילו את האשמה וגרמו לקרע בחברה הישראלית, על ממשלת ישראל ועל העומד בראשה. שני אנשים שדיברו בעובדה צריכים לשבת הרבה שנים בכלא. הם הפרו את חובת האמונים הבסיסית. אתה יודע מי השניים? שלי כאזרח ישראלי. אתה יודע מי השניים? אני לא יודע, אבל יש הרבה הערכות, ויש לי הערכה לפחות לגבי אחד מהם. אני מניח שלפי רוח הדברים וכל הדיווחים, אני מניח שאחד מהם אני יודע מי הוא, אבל אני לא יכול להאשים, חס וחלילה, כי כל זה לוקה בגופו, ואנחנו... אבל בחקירת שבק מאוד פשוטה. ברור. מאוד פשוטה. אפשר להגיע. אפשר להעמיד אותם. אוקיי. ברדוגו, תודה רבה. יום טוב. יום טוב.